טאפינג להתמודד עם פחדים מהילדות. נתחיל מהקראטי צ'ופ. אני יודעת שכרגע, כשאני חושבת על עצמי בעבר, אני מרגישה את כל תחושת חוסר הביטחון שהיו בי. ולמרות החוסר ביטחון, אני מקבלת ואוהבת את עצמי. אני זוכרת את הרגעים שבהם הרגשתי שאני לא מספיק טובה, שאני לא יכולה להצליח. ולמרות הזיכרונות האלה, אני מקבלת ואוהבת את עצמי. אני בוחרת לקבל את אותם רגעים, להבין שהם לא מגדירים אותי היום, הם רק חלק מהתהליך שלי. אני לא שופטת את עצמי על מי שהייתי בעבר. אני רואה את כל זה חלק ממני, ואני בוחרת להשתחרר מזה. אני יודעת שהעבר שלי לא מגדיר אותי. אני יודעת שאני יכולה להשאיר את העבר בעבר, ולהתקדם לקראת עתיד שאני בוחרת. אני יודעת שלעיתים אני עדיין נושאת איתי את אותם פחדים, אך היום אני בוחרת לא לתת להם לשלוט בי יותר. אני בוחרת לשחרר את כל האמונות הישנות על עצמי. שאני לא מספיק טובה, שאני לא ראויה. כל האמונות שגורמות לי להרגיש קטנה וחסרת יכולת, וחסרת ביטחון. אני יודעת שמה שהיה זה לא מה שיהיה. אני עכשיו בן אדם חזק. אני יכולה ויש לי בחירה חופשית ליצור את המציאות שאני רוצה. אני מרשה לעצמי להרגיש עוצמה וביטחון בכל צעד שאני עושה. אני משחררת את כל הפחדים הקשורים לחוסר יכולת, ומבינה שיש לי את כל מה שאני צריכה בשביל להצליח. אני מבינה שאני יכולה להיות כל מי שאני רוצה להיות. אני פשוט צריכה להאמין בעצמי, ולפגוש את הפחד עם כוחות חדשים. היום אני בוטחת בעצמי בכל תחום בחיי, ואני יודעת שאין גבול לכמה שאני יכולה להשיג. אני מוקפת באנשים שמעריכים אותי על הדרך בה אני מציגה את עצמי. יש לי עוקבים שמתלהבים מהתוכן שלי ומרבים לשתף אותו עם אחרים. וכל מוצר שאני משיקה, כל רעיון חדש שאני מעלה, זוכה לתמיכה ענקית מהקהל שלי. אני יודעת שהעולם אוהב אותי על מי שאני, וכל מה שאני עושה מקבל מקום של הערכה ורצון ללמוד עוד. אני מאמינה בעצמי, בגוף, בנפש ובתודעה. תודה, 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 וכך נעשה. שאיפה עמוקה ונשיפה. מוזמנת לחזור על הטאפינג הזה כל פעם שאת מרגישה את הפחדים האלה. מלא אהבה.